היהודי לא יכול להשתמש בשמו. מה זה? אז אנחנו עוד רוצים סיוע משמיים. בספר דניאל כתוב, ויאמר לאיש לבוש הבדים, עד מתי קץ הפלאות? וככלות נפץ יד עם קודש, תכלנה כל אלה. המצודות דוד מסביר, וככלות, כאשר יכלה נפוצות כוח עם קודש, רוצה לומר, כאשר ימורק העוון, ותכלה מהם נפצות הכוח שהיה להם בקושי הגולה, ויקבלו ישראל את המלוכה בארץ ישראל, כשתכלה תקומתם וחוזק ידיהם שהייתה נפוצה אילך ואילך, גבורה ותועלת לפשוט אנה ואנה, ואחר שתכלה גבורתם שיהיו שפלים למאוד, תכלנה אלו הצרות ויבוא משיח בעזרת השם יתברך. זאת אומרת, כשיבוטל כוחם הצבאי והמדיני של ישראל מלהועיל ולהציל, אז יקוים הפסוק, ראו עתה כי אני הוא ואין אלוקים עמדי, אני אמית ואחיה, מחצתי ואני ארפה ואין מידי מציל.